נשארים בנדל"ן, והנה סיפור על הבירוקרטיה המתישה שתוקעת פרויקטים חדשים בתחום הדיור. בעלי הקרקעות המבוקשות בכתבה שמיד תראו מחכים עשרות שנים לאישור בנייה. למה זה קורה? תקנות רעש מיושנות שלדברי התושבים אין להן כל קשר למציאות. ומי האשם אתם שואלים? הכל בכתבה של נועה אורון. המיתוס הישראלי המוכר על מצוקת קרקעות כבר נופץ מזמן. הבעיה האמיתית בדרך להקמת פרויקטים חדשים בענף הנדל"ן היא לא מחסור בקרקע, אלא בירוקרטיה. סבא שלי התקנה את הקרקע פה לפני 40 שנה, הוא רצה שאבא שלי ואימא שלי יבנו פה ויגורו פה והילדים שלהם יגורו פה, ועד היום הוא לא יצטרך לעשות פה שום דבר. הקרקעות האלו בדרום רחובות נותרו מיותמות במשך שנים ארוכות. האישור המיוחל לבנייה לא מגיע בתירוץ מוזר במיוחד. רעש המטוסים מבסיס תל נוף הסמוך. זה מתחיל בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה שאמורה לאשר את הבנייה, אבל נסמכת על המלצות המשרד להגנת הסביבה, שמצידו נתלה בהמלצות של משרד הביטחון. כולם יחד נתלים במפות רעש, שימו לב, משנות ה-90. ואיפה הפקק בצנרת? בדיקת רעש עדכנית של משרד הביטחון, שפשוט לא קורית. הבאנו מומחה מטעמנו שעשה מדידות רעש מינואר עד היום הוא עושה מדידות רעש, והוכיח שניתן לבנות פה מגורים והרעש אינו מפריע למגורים. להמציא איזה רעש היה מכל מיני רעשים שהיו במטוסים ישנים לפני 10 או 15 שנה, זה לא דומה למה שמתרחש היום. אילו היה באמת רעש, אנשים היו באים לגור פה? בעיריית רחובות רק מחכים לבנייה באזור המבוקש. בשכונות הסמוכות כבר בונים מגדלים ובתים צמודי קרקע, וכך גם בקיבוץ גבעת ברנר, שקרוב אפילו יותר לבסיס תל נוף. בנו עם חלונות שהם עבים יותר ודלתות. אין בעיה מבחינתנו לקבל את אותם ההגבלות, אבל שיתנו לבנות. אני לא מכיר את הנושא הזה שנקרא רעש, יותר ממדים נורמליים. עכשיו מטוס. אם ככה את כל אור יהודה צריך לסגור מזמן. בשטח כאן מאחוריי ובשטח הסמוך היו אמורות להיות מוקמות 2 שכונות חדשות ברחובות. כ2,000 דונם ועליהם כ5,000 יחידות דיור שעדיין נותרו שטח פתוח. אני רואה שזה שהתחילו עם זה אחרינו אושר וכבר נבנה ומתקדם. שטחים של גבעת ברנר, כמה שכונת וילות בצד שגובל בנו, מעבר לכביש. ואנחנו תקועים פה. בלי כלום. בלי כלום. וגם בניסיון לברר מי אחראי, נתקלנו באותה תופעה. גלגול תפוח האדמה הלוהט מיד אחת לאחרת. במשרד הביטחון אמרו לנו שמגבלת הבנייה היא לא דרישה שלהם, אלא בגלל מגבלת הרעש שנקבעת על ידי המשרד להגנת הסביבה. אז דיברנו גם עם המשרד הזה, שם דווקא טוענים ההפך. משרד הביטחון, הם אומרים, צופה שהרעש בעתיד יהיה גדול יותר, ולכן הבנייה מוגבלת. ומה קורה במשרד הפנים, שממונה על הוועדה המחוזית? הם מאשימים את שני המשרדים האחרים גם יחד. מצד אחד, משרדי הממשלה, משרד ראש הממשלה ומשרד האוצר ומשרד השיכון, כולם מטפלים במצוקת הדיור במדינת ישראל. מצד שני, משרדים באותה ממשלה, משרד הביטחון, המשרד להגנת הסביבה ומשרד הפנים, מונעים בנייה של 2,200 יחידות דיור פה ו3,000 יחידות דיור בשילר. אפשר להוציא את זה מחר בבוקר. הישראלים שרכשו כאן קרקעות לפני שנים חלמו על בית בישראל, מה שעדיין נותר בגדר חלום כמה דורות מאוחר יותר. מהיום שאני זוכר את עצמי, אבא שלי התעסק עם הקרקע של רחובות, ותמיד הוא אמר עוד 5 שנים, עוד 10 שנים, זו קרקע חקלאית פרטית של הרבה אנשים, ובסופו של דבר כל מה אנחנו רוצים, אבל כל פעם יש טענות אחרות. בינתיים הם ימשיכו להתרוצץ מיואשים בצנרת הבירוקרטית, והקרקע הזו תמשיך לעמוד ריקה.